כשאשתי באה ואמרה את שם בדרוגים. ויש דגל אחד שאני לוקח אותו איתי כל... מאז 2005. דגל שקניתי אותו מילד פלסטיני שעמד לשרוף אותו בגוש קטיף. בזזו את בית הכנסת של גוש קטיף, יצאנו מבית הכנסת... בהתנתקות. בהתנתקות, והייתי ילד שעומד לשרוף את הדגל. לקחתי ממנו את הדגל, חיפשתי כסף בכיס, לא היה לי, הצלם שלי נתן לי, לקחתי את הדגל הזה. אני לקחתי דגל של ההתנחלויות, שאני חושב שההתנחלויות הן... ובלילה הנורא ההוא, בשבעה באוקטובר, לקחתי את הדגל הזה ותליתי אותו. עכשיו אני עומד לבכות. כן, כי זה עשה אותנו יותר ישראלים.